שלום וברכה, שלום הרב מדן. שלום וברכה למאזינים, לצופים, שלום הרב אמנון. אז אנחנו מתחילים לא מבראשית אבל מנוח, שנה חדשה בעזרת השם. דיברנו הרבה על נוח ועל המבול בשנים הקודמות, ולכן אני ברשותך אלך ישר לסוף הפרשה, ושם אנחנו פוגשים את דמויותיהם של אברהם, נחור והרן. והסיפור הוא נראה לקוני למדי, אלה תולדות תרח, תרח הוליד את אברהם, את נחור ואת הרן, הרן הוליד את לוט, והיה מות הרן על פני תרח אביו. והנה במקום שעל פי פשוטו של מקרא כמעט אין מה לומר, חז"ל כאן פיתחו מדרשים, בעיקר סיפור מפורסם על אברהם והפסילים והרן וכבשן האש, דברים שבפשטות אין להם זכר בפשוטו של מקרא, ומצד שני הם דברים שכל כך נטבעו אצל עם ישראל לדורותיו, כך שאני חושב שרבים בעצם חושבים שזה כן כתוב. גם אני. זהו, רציתי לומר, מן הסתם גם אתה. אז אני אתן לך אתגר לנסות לשכנע אותי שזה כן כתוב. כן, האתגר הזה, אפילו לטעמי, שאני חובב אתגרים, קשה מאוד לעשות אותו בדקות הספורות שיש לנו, ולכן אני רק אולי אוכל לתת מסגרת רמזים, וניתן לקורא בגדר ואידך זיל גמור. מה אנחנו מוצאים בסיפור הזה, שאתה הגדרת אותו כל כך לקוני? אני לא בטוח שהוא כל כך לקוני. שכתוב, בעיקר כשאנחנו עוסקים בימים כל כך טרגיים, ואנחנו עוברים כל כך הרבה דברים קשים, כשכתוב פסוק, וימות הרן על פני תרח אביו בארץ מולדתו באור כשדים, זה לא פסוק לקוני. כשאתה מחבר את זה עם העובדה שתרח לוקח את כל משפחתו ומחליט לעקור ממולדתם למקום אחר, והיצאו איתם באור כשדים, ללכת ארץ כנען, אז יש דברים בקום. משפחה שעוקרת ממקומה, כשהדבר הזה בא יחד עם כך, שהבן מת וכנראה נהרג, אחרת למה מת על פני תרח אביו? כנראה נהרג, לשון אחרת הוצא להורג. זה, ועם משפחה בעקבות זה נאלצת לעקור ממקומה, פירוש הדברים שהיה להם כנראה שכסוך עם המלכות. המלך שידוע לנו בסביבה, הוא מי שמופיע לפני כן, מן הארץ, כן, נאמר על נמרוד, כן, ותהי ראשית ממלכתו, בבל וערך ועקד וחנה בארץ שנער, מן הארץ יצא אשור. כלומר, אתה שומע על מלך גדול, על נמרוד, אתה שומע על איזשהו מבצע גדול שניסו לעשות, ומשהו השתבש שם, וזה בפרשת מגדל בבל, ואתה שומע שהרן הוצא להורג כנראה, ושהמשפחה נאלצה לעקור, כנראה המשפחה הזאת הוחשדה בהמרדה. כיוון שהקדוש ברוך הוא בוחר לו בתוך המשפחה הזאת רק את אברהם, נדמה לי שהזרקור מושם עליו, הנה מי שהקדוש ברוך הוא בחר, מי שלא היה מוכן לקבל את עריצותו של נמרוד מלך בבל, ואותו לקח, אבל כל המשפחה כאן הוחשדה בהמרדה הזאת, אתה שמוצא על ההורג, כמו שחזל מספרים לנו על כבשן האש, שנמרוד שאל את הרן, כן, למי אתה? הוא אמר אני לאברהם, כיוון שהוא אמר אם אברהם נוצח, אני משלו, הוא אמר אני יחד איתו, הוא הושלח לכבשן האש וקרה מה שקרה. עכשיו השאלה, מאיפה חזל לוקחים את כבשן האש? כשאני רואה את המשך הסיפור, ואיך הקדוש ברוך הוא תורך להציל את לוט מתוך כבשן האש בסדום, אני חושב שזה אולי גמול להרן שנכנס על קידוש שמו יתברך לכבשן אש. ברור שאין שום אפשרות ללמוד את הפרשה הזאת בלי לראות את הקשר שאגב בא לידי ביטוי בהמון דברים. בין שני המלאכים הגדולים של בבל, שני מלאכי העולם שיצאו מבבל והם דברו נמרוד ולבוכדנצר. והרי נבוכדנצר לקח את אלה שרצו לקדש את שמו יתברך, חנניה, מישאל ועזריה, השליך אותם לתוך כבשן האש, והם יצאו משם בנס. וחז"ל בהיקשים הגדולים שהם עושים הרבה בין נבוכדנצר לנמרוד,
אומרים, כנראה אצל אברהם כל התפיסה הזאת הייתה מחמת איזשהו כבשן אש שגם אברהם הוכנס לתוכו. זה כרגע עד כאן. אז אני אהיה בבחינת מודה במקצת. אני חייב אותי שבוע, אבל אני אהיה מוכן להישאר. אני חושב ששני דברים בוודאי נכונים. האחד, שיש אצל תרח, המשיכה שלו לארץ ישראל אומרת משהו. העובדה שהוא רוצה ללכת לארץ כנען, מזכירה לי קצת את משה רבינו שהולך אחר המדבר להר סיני בלי שהוא יודע מה ימצא שם. זה נראה כאילו איזושהי משיכה רוחנית, וזה מעיד על אישיות רוחנית מסוימת שיש לתרח. אנחנו בדרך כלל מתייחסים לתרח בתור תרח, זה איזשהו ביטוי גנאי, וגם בהגדה של פסח תרח לא כל כך מוצג בצורה חיובית, אבל דומני שבעצם תרח, לפחות באותו פסוק שמצוטט בהגדה מיהושע, בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם, תרח, אבי אברהם, אבי נחור, מי זה אבותיכם? זה לפחות אברהם ותרח, אז תרח אבינו, אם יהושע קורא לתרח אבינו, אז כנראה שיש לזה סיבה, אלא שתרח מאיזושהי סיבה ויבואו עד חרן וישבו שם, נעצר באמצע הדרך, וזה קורה להרבה אנשים שמתחילים איזשהו מסלול אבל לא גומרים אותו, ועל כן יש בתרח צד רוחני של משיכה לארץ ישראל, וזה שהרן מת על פני תרח אביו, אני גם מסכים לגמרי שמישהו מת על פני אביו, זה במקרא מבטא איזשהו חיסרון, ונראה שהרן לא הייתה לו את המשיכה הזאת ללכת לארץ ישראל, הוא בחר להישאר במקום שעליו מעיד יהושע, ושהם ויעבדו אלוהים אחרים. תרח באיזשהו מקום נראה כאילו מאס בסביבה הזאת, והרן בחר להישאר, ועל כן הוא מת באור כסדים. כל ההמשך בעיניי זה יותר חידוד הרעיון של מה שאמרנו בצבעים יותר עזים, אבל אני לא בטוח שזה באמת מה שחזאי התכוון להגיד, שזה באמת מה שהיה. אז זה ההודעה במקצת שלי. כן, אז אני אענה על ההודעה במקצת שלך, אולי במספר משפטים. קודם כל, אמרת קצת בקריצה את הביטוי תרח אבינו. זה לא רחוק מן האמת. תרח הוא אבי עם ישראל, כיוון שהוא אבי האמהות קודם כל, הוא גם אביו של אברהם, אבל עם ישראל מתחיל מאברהם, אבל תרח הוא אבי האמהות, שרה, יסקה, מה שכתזל אומרים, וכמובן רבקה, שבאה מנחור ומלכה, כלומר מבתואל, אשר ילדה ל... נכון, וכמובן רחל ולאה שבאו כולם מאותה משפחה, כלומר תרח הוא אבי האימהות וגם אביו של אברהם אבינו, כלומר בהחלט יש מקום לתרח אבינו ולמה שחזל אומרים שתרח עשה תשובה. יחד עם זאת, המשיכה הזאת לארץ ישראל בהחלט יכול להיות שמביאה ביקורת, ושוב זה קשור לעניין של ויעבדו אלוהים אחרים, ואם נביא באמת את האירוע המקביל ביותר שיש לנו לסיפור הזה שאדם הולך לארץ כנען ונתקע בחרן, זה מה שמתאר יחזקאל את דור המדבר. וכך אומר יחזקאל בפרק כף, כן, והביתי, אומר בפרק כף פסוק למדהי, והביתי אתכם למדבר העמים, ונשפטתי אתכם שם פנים אל פנים, כאשר נשפטתי את אבותיכם במדבר ארץ מצרים, כן ישפט אתכם נאום אדוני אלוהים, ועברתי אתכם תחת השבט, והבאתי אתכם לארצות הברית, ובראותי מכם הפושעים, המורדים והפושעים בי, מארץ מגוריהם הוציא אותם, ואל אדמת ישראל לא יבוא, וידעתם כי אני אדוני. הוא מדבר שם על יוצאי בבל, שילכו לארץ כנען, לארץ ישראל, אלא הוא מדבר כמובן אחרי גלות בבל, והוא מדבר על אלו, שהוא יוציא אותם משם, אבל לא יזכו לבוא לארץ ישראל, או מה שנקרא אצלנו בשני מושגים, דור המדבר, המטרים את דור המדבר והמייצג אותו, הוא אכן, כמו שאמרת, תרח. יפה. אז בסיומו של שבוע, שבו באמת נפלו רבים במעלות קדושים וטהורים, לקדיש את לימוד התורה לזכרם ולהתפלל לבשורות טובות,
ישועות ונחמות. ממלאות קדושים טהורים וגיבורים, ותעמוד לנו ולכל ישראל זכותם.